כל מדע נטען שלכל נס יש הסבר מדעי. לכל מאמין נטען שגם אם יש הסבר מדעי, זה לא הופך את זה לפחות מנס. וזה ויכוח שלא ייגמר לעולם. למה? אולי כי כל הוויכוח הוא עניין של השקפה. איך אנחנו בוחרים להסתכל על מה שקורה כאן. מי שמתעקש שיש פה נס, ידבוק באמונתו למרות הסברים מדעיים משכנעים. מי שדבק בדרך ההיגיון והמדע, ישלול ניסים מכל וכל. ואם אין הסבר מדעי הגיוני, יטען צירוף מקרים. מה גורם למישהו להמשיך ולהתעקש שלא קרה פה נס? מה כל כך מפחיד להודות שיש דברים מעל הטבע? אולי בכלל הטבע והנס הולכים ביחד ולא אחד נגד השני. אולי ניסים הם בכלל חלק מהטבע. אבל בשביל זה צריך לעודד ניסים. אבי קקון, קודם כל תודה רבה שבאת. כבוד גדול שהזמנת אותי. ולעשות תוכנית על ניסים, בלי לדבר עם אבי קקון, זה לא, זו לא תוכנית ניסים. א', אתה מזכה אותי לדבר על הניסים שלי, למה אומרים שמי שמקבל נס משמיים, מורידים לו מהעולם הבא שלו. ככה כתוב, כתוב בזוהר הקדוש. אלא כן הוא מספר את זה, ואז הוא מפרסם את זה. אם אתה מספר, אתה מפרסם את הניסים ברבים, מחזירים לו. אז מחזירים לך את זה. ברוך השם. אז אתה זיקית אותי עוד. עכשיו אני הולך לתת לך, מוציא את הכל החוצה. אנחנו רוצים, יש לך הרבה ניסים, אבל אני מתחיל עם הניסים הגדולים, לעבר הניסים הכל גדול, אבל פחות משמעותיים. ברגע שמדובר בבריאות, בלידות, בילדים, בעיני תמיד זה חשוב. לא שאני מזלזל בכסף, ולא מזלזל בזוגיות, אבל אני מתחיל עם הניסים של הלידות של הילדים שלך. קח אותי לשם, קח אותי לשם, כי זה הכי מעניין את כולם. אמת. טוב, אני ואשתי התחתנו, וכמובן, הייתי בן 27, אשתי בת 21, ואשתי בהיריון. חודש חמישי, הולכים לאולטרסאונד לפני דה, נוסף, ואז אומרים, צריכים להפיל את הילדה. ובאבוי. לא הבנתי למה. הרופא קורא לנו, אומר לנו שיש לילדה צ'יסטה במוח, שזהו גידול, או תסמונת דאון, ורצוי להפיל אותה. עכשיו, לא הייתי דתי. הייתי אדם שעושה קידוש בשבת עם הטלוויזיה דולקת, כמו רוב עמך ישראל המסורתיים. אני חושב שזה נכון. אמת, אמיתי, אתה עושה קידוש ואתה יושב מול הטלוויזיה, רואה חדשות. נכון. בקיצור, תיעצנו עם חברים, תלכו לעוד רופא, אז הייתי באותה תקופה שדרן רדיו, ואנחנו מגיעים לעוד רופא נוסף, עושה עוד פעם הבחנה, תלת מימד, מצלם את הילדה מכל מיני כיוונים, צ'יסטה במוח, זה או גידול גם הוא, אותה הבחנה. טוב, מה, נורא, לא... זה, אתה, כן. אתם גמורים. כן, זה גם הריון ראשון. אוי ואבוי. כל ההתרגשות, כל פחד. מה עושים? הפלה, אין מה לעשות. יצאתי עם אשתי, אמרנו, הפלה, הפלה. אבל כמובן צריך לעשות הפלה מיידית, בכיוון שבעוד חודש, זה כבר חודש שישי, חודש שישי, כבר לא לידה, זה כבר לידה, זו גרידה. אוי ואבוי. אז אמרנו, אוקיי, נעשה, כמובן, אותו רופא חתם לנו. החתים אתכם. החתים, הוא חתם להפלה. אני נוסע הביתה, מתקשר אליי חבר שקוראים לו יוסי וידר, בדרן, חקיין. מכיר אותו. והוא מנסה להצחיק אותי, הוא מתקשר, תמיד הוא מחכה לך את כל העולם ואשתו, והוא רואה שאני לא זורם איתו, אומר לי, מה יש לך, קקון? אמר, תקשיב רבי יוסי, יוסי, ככה וככה קרה לי. אמר לי, תקשיב, יש לי רב בנהריה, רב דוד אבוחצירא, אתה חייב לבוא אליו. רבי דוד זה הנכד של הבבא סאלי. קודש קודשים, זה נצר של רבי יעקב אבוחצירא, קדושי עליון. בקיצור, אמרתי לאשתי, יאללה, בואי ניסע, נראה מה עושים, אין לנו את האוטו. נהריה. נוסעים עד לנהריה. מכפר סבא, בית חולים מאיר בכפר סבא, לנהריה. זה היום שלישי, לא שכחת היום הזה. מגיעים לנהריה, לוקחתי לרב דוד אבוחצירא. עומדים בתור. יש תור מתואב. היום ברוך השם אני בן בית. אצלו אז אני לא עומד בתור זכות. נכנס לרב, עכשיו אני עם הפתק של ההפלה וזה, ואני לא מכיר אותו, נתנו לו שיקה ביד, ועוד הרב. הוא עומד. אז הוא ישב. אז הוא ישב. חשוב להסביר לצופים למה בבית, שרבי דוד אבוחצירא נכנס אליו המשיח. יום אחד והוא ישב, ובא אליו הסבא שלו, ואמר לו, איך אתה לא קמת לקבל את בני המשיח? כן, ומאז הוא עומד, הוא מחכה למשיח בעמידה. הוא לא יושב יותר. לא יושב, שעות רבות עומד ומקבל אנשים. קיצור, אני מנשק לו את היד, ואני מראה לו, אמר לו, כבוד הרב, אני אבי אברהם בן אסתר, ככה וככה. הוא מסתכל, והוא אומר לי, אין פה כלום. אמרתי לו, לא, יש פה הפלה. עכשיו, אני חושב שהוא לא יודע לקרוא. מסתבר שהוא יותר רופא מדוקטור, מפרופסור. והוא מסתכל, הוא אומר, לא, זה כלום. זה שום דבר, אני אומר לו, לא, לא, אז אני מוציא לו את הצילום השני, כי יש שם... הוא אומר לי, לא, אני רואה, הבנתי, זה כלום. אין לה פלו, זה כלום, הם מתבלבלים. אתה ראה לו עוד בדיקה, אני מוציא מהכיס פתק אחר, שמהישן, כאילו, מהבדיקה הראשונה, הוא לא, תקשיב, יש פה גם עוד בדיקה.
הקודמת גם, אני מראה לו. ציצה. הוא מסתכל, הוא אומר לי, אתה לא צריך להראות לי. זה צ'יסטה בחדרי המוח. אמר לי, הבנתי אותך. הבנתי מה אתה אומר, אבל זה אומרים גידול, אומרים תסמונת דאון. אמר לי, זה שום דבר, תחכה חודש. אמרתי לו, ומה חודש? אמר לי, אחרי זה תהיה לך ילדה טובה. ילדה טובה. כן. עכשיו אני מסתכל עליו, מסתכל על יוסי ויני, רוצה משם. בא לי אשתי, מחכה לי ברכב. אמר לי, תקשיב, יראה לי, ככה וככה. עכשיו אשתי, בעוונותיה, הייתה לא שומרת כשרות, לא יודעת מה זה חזיר, לא יודעת מה זה בשר וחלב. חילונית לגמרי. גמורה לגמרי. ואני מסתכל עליה, והיא מסתכלת עליי, ואני אומר לה, נפיל את הילדה, כמו שהרופא אמר מחר. אמרה לי, לא, אני רוצה לחכות. אמרתי לה, בחיית רלי, נו, דעת, זה עכשיו, אנחנו בחודש חמישי. לחכות חודש זה חודש שישי. זה כבר לידה. זה אומר, לידה, זה גרידה. אני לא מוכן לראות את הילדה שלי מתה, כאילו, לא מסוגל. עדיף, שאתה לא רואה, מה שלא רואה לא כואב. אמרה לי, אין דבר כזה, אני מחכה. אני רוצה לראות מה זה הדברים האלה, מה זה הרבנים האלה. עניין שלך, חיכינו. חודשיים לפני כן, כשמודיעים לנו על כל הדברים, על המצב של הילדה, ומתחילות התחלנו סדרת בדיקות, הפעלתי את הקשרים שלי דרך הרדיו, כדי לקצר לי תור בבית חולים כפר סבא, כי נתנו לי את התור לחודשיים קדימה. אז קיבלנו את התור לעוד חודשיים, ואני עם הקשרים שהפעלתי דרך הרדיו, הקדימו לי. אנחנו בבית, מגיעים הביתה, שכחנו מזה. אמרנו לך כחודש, 4 ימים אחרי אני מקבלנו לכתב מכפר סבא, על התאריך בעוד... של ההוא. כן, בעוד 3 שבועות להגיע. אני מסתכל, אומר, אבל ביטלו לנו. אז עכשיו אני שכחתי בכלל מהרב גם. אז רלי אומרת לי, אבי, אבל אתה זוכר שהרב אמר עוד חודש? מה אכפת לך, בוא נלך עוד פעם. הנה, קיבלנו עוד פעם. אמרתי לו, אבל אמר לך עוד חודש, ואמרה לי, לא, אני רוצה, בוא נלך. הרב אמר, הכל משמיים. אשתי, הכל משמיים. יאללה. אמרתי, יאללה, נלך. באמת, עוברים 3 שבועות מהיום הזה, זה כבר כמעט חודש. מגיעים לאותו רופא, אני לא אשכח את הרופא הזה בחיים שלי, עם קרס, משקפיים. נכנסים, לידו נמצאת האסיסטנטית, זאת שמקלידה במחשב, והוא מתחיל לעשות לי בדיקה בבטן. מסתכל, איזה יופי, איזה ילדה מתוקה, עכשיו זה תלת בי, מה, טק, פק, פה זאת. אני אומר לו, דוקטור. מה? הכל בסדר. עכשיו, הוא לא יודע למה אנחנו באים. הוא לא מכיר את העבר. הוא לא מכיר אותנו. כן. עכשיו, אני עם הפתקים, עם ההפלות. אתה מוכן, אתה מוכן כבר עם ההפלות. דוקטור, הכל טוב במוח של הילדה שלי? איזה ילדה חכמה, באמרתי, דוקטור, תבדוק עוד קצת, בודק, אני מוציא את הפתק. הנה, שני פתקים שהבאת לי, שתי הבחנות שלך, היא מסתכלת עליו, מסתכל עליה, או מסתכלים. אני לא אשכח את זה בחיים שלי, יושב עם כיסא לדעת כזאת. הוא משקף כך עם הבטן שלו, מוריד את המשקפיים, הוא עושה כך, הוא מסתכל עליי, אומר לי, תראו, זה... הייתה בועה של מים שהפעירה למצלמות כנראה. הלכתם להפיל בן אדם, להוריד נשמה. אני מסתכל על, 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 על הרופא ומסתכל על אשתי, אומר לו, אתה בטוח? אומר לי, כן, זה קורה. בועה של מים. יצאתי עם אשתי, התחלנו לבכות. התחלנו לבכות, אתה יודע, אתה בוכה, אתה לא, אתה לא יודע, ואנחנו לא דתיים גם. חזרנו מהבית, שכחנו מהדת, ממשיכים את הקידוש. טלוויזיה בשבת, טלוויזיה ים. אשתי בהיריון, חוזה 9, לחץ. נוסעים לבית חולים, אני מהלחץ, שם כיפה על הראש. אתה יודע, כשאנשים חולים, שיש לחץ, שיש בעיות, מה אתה עושה? יש אמונה. פתאום אתה דתי. לקחתי את הכיפה במהירות, באחד המגירות ככה, שם על הראש, ונוסע עם אשתי לבית חולים, ואשתי מתחילה את הלידה, ואני עם הכיפה. אלוקים, בבקשה שתהיה בריאה ילדה, ושהיה הכל בסדר, ואני בוכה, וטק, לידה, ברוך השם, מוצאים את הילדה. אני אומר, נו, נו, ילדה בריאה, הכל בסדר. מושרים טוב ויפה, נותן לי שנשקה רץ לרכב להביא את ההורים שלי, התרגשות בן ראשון, בת ראשונה, לבן הקטן שלהם. בנסיעה, יש לי כיפה על הראש, אני עושה ככה. מוציא. וזורק את הכיפה על הדשבורד של נגמר. הרכב. נגמר. ואז אני מסתכל על עצמי במראה הקטנה של הרכב, ואני אומר לעצמי, איזה כפוי טובה אתה. ככה אני אומר לעצמי, אני מדבר עם עצמי ויש לי דמעות בעיניים, כי אתה יודע, אני... לפני שנייה אני נולדה לי ילדה, זה חלום, בניגוד לכל ההפלות שאמרו לי. איך אתה ככה זורק את הכיפה? איפה האמונה שלך בקדוש ברוך הוא? אתה עכשיו אתה לא מכיר, עכשיו נתן לך מתנה כזאת, אתה עכשיו לא דתי. הרי מתישהו אתה עוד פעם תצטרך את הקדוש ברוך הוא. עוד פעם תהיה צבוע איתו. מאז 15.5 שנה כיפה לא יורדת לי מהראש. אבל אתה יודע, אתה כל כך, אתה כאילו, אתה כאילו חי את זה. זה לא אדם שקרה לו נס והוא לא בעניינים. אתה הולך אל הנס, אתה מחפש את הנס. כי יש בורא עולם. תגיד לי, הכוס הזאת יש לה בעלות? יש לה. אנחנו יושבים פה מדברים, נושמים. מה זה? יש בורא עולם בעולם, שאנשים לא מבינים את זה.
איך אתה מבין את זה? אני אמונה. אבי, אתה צדיק גדול, היה לי עונג גדול, חיזקת אותי מאוד, וגם את כל עם ישראל. תודה רבה שבאת. שלום דני לוי, מה שלומך? שלומי מצוין. שמח שהגעת אליי, אנחנו רוצים לעודד ניסים, ואתה בחנה כמו שאתה, נראה אדם שכאילו, מה לא ולי ניסים? לא נראה לי איזה. אדם מן היישוב. אדם מן היישוב, אבל אתה נושא עם חנס עצום, שקרה לפני הרבה מאוד שנים. 50 שנה. 50 שנה בול. בול. בול, בול הגיל שאני מדהים את 50. הנס שלך קרה כשאני נולדתי. אבל אני רוצה לספר לכולם, איפה הנס שלך, מתי הוא התחיל, מה קרה בדיוק. אוקיי. ביוני 1969, סיימתי את קורס חובלים. ועם סיום הקורס, שלחו אותנו ליחידות החיל השונות. אותי שלחו לבסיס חיל הים באילת. כלומר, חצי שנה אחרי סיום הקורס, התקיים מבצע של צה"ל באי שידואן המצרי שבדרום סיני, ושלחו ספינה של חיל הים. על הספינה המיסו את הציוד, כולל מסעיות עם מוקשי שלל שהיו בתוך זה, ומוקשים של צה"ל עצמם, כי מקשו את האי הזה, והספינה לקח לה יומיים לחזור לאילת. ב-24 לינואר, יום שבת, הספינה הגיעה לבסיס אילת עם אותו ניצחון בקרב הזה. כל החיילים בבסיס שידעו שהיא מגיעה, ירדו מהבסיס, מהמפקדה, לנמל של נמל הצבאי באילת, כולל אני. ירדנו לבסיס הצבאי, כולל אני וגם המפקד שלי שהיה קצין האג"ם של הבסיס, סרן יעקב ברק. עמדנו על הרציף, ראינו את הספינה הנחתת, מתקרבת ונוחתת. פותחת את הדלת הקדמית כדי שהמסעיות עם כל הציוד תפרוקנה מהספינה, עם הציוד לחוף. על הספינה היו שני חברים שלי מקורס החובלים, שמאוד רציתי לראות אותם, אריה אורן ופטר למפל לפיד. באותו רגע שהספינה נחתה, הורידה דלת ומסעית ראשונה כבר ירדה, עבר מעלינו הפייפר של מפקד זירת ים סוף, והמפקד שלי, יעקב ברק, אמר לי, דני, לך, תיקח את ה-D200 שלי, לך תביא אותו. מה זה D200? טנדר גדול, טנדר צבאי גדול. אוקיי. טיסה לשדה התעופה, תביא את מפקד הזירה, כי אם לא יחכו לו שם, הוא יכעס. כמה זמן מרחק זה מאיפה שאתם נמצאים לשדה התעופה באילת? 6-7 דקות. נסיעה. נסיעה. אבל לא, כמה קילומטרים, זה לא משהו סיפור. לא סיפור. קרוב, קח את זה, תביא את המפקד. כן. פשוט, עד עכשיו פשוט. מאוד פשוט, אבל מה? פרט קטן. פרט קטן. אמרתי לו, יעקב, תשמע, אני לא יודע לנהוג, אין לי רישיון נהיגה, ואני רוצה לראות את החברים שלי, שזיימנו רק עכשיו את הקורס חובלים. שני דברים מפרידים בין הבקשה שלו לבין הפקודה שלו. אחד, אתה בכלל רוצה לראות על הספינה, לראות את החברים שלך. אין לך שום עניין לנסוע לשדה התעופה באילת. אין לי רישיון נהיגה. אין לך רישיון נהיגה, אסור לך. אסור לך להיכנס לאוטו. אני לא יודע לנהוג. ואני אומר לו, אני מסרב פקודה. ואז הוא אומר לי, פעם שנייה, דני, קח את הרכב ותיסע. אני לא יודע איזה כוח דחף אותי לרכב. נכנסתי לרכב, D200, אני נכנס פנימה, ואני רואה שזה בכלל רכב עם הילוכי יד. וכשהייתי, השתובבתי, ולקחתי בזמנו את הרכב של אבי, בלי ידיעתו, נהגתי תמיד עם רכב בהילוכים רגילים. ופתאום הייתי נבוך, לא ידעתי מה לעשות עם הדבר הזה. ואז בכל זאת, לחצתי על המצמד, על הקלאץ', סובבתי את המפתח בסוויץ', הרכב הניע, לאט לאט עזבתי את המצמד, ומאחר והרכב היה בהילוך שני, הוא התחיל לנסוע. 20-30 מטר, עברתי את שער הנמל, את החומה, ואז נשמע פיצוץ אדיר של כ-60 טון חומר נפץ שהיה על המסעית השנייה שהייתה על הספינה.
60 טון של פיצוץ על מסעית שפוצץ את כל האזור. שפוצץ את כל האזור. המפקד שומע לך לגלס לאוטו ולנסוע. מה קרה לו? סרן יעקב ברק, שעמד על הרציף לידי, רגע לפני זה, התפזר לכל עבר. זה היה אסון אדיר. באירוע נהרגו 24 חיילים ואזרחים, ו-42 פצועים היו. החברים שלך שעולה ספינה, מה איתם? שרצה לפגוש אותם? שני החברים שלי, אריה אורן ופטר, פטר לפיד. אריה אורן נכווה קשות, הוא היה ממש פצוע אנוש. פטר לפיד כנל. אבל הם הצליחו עוד לשרוד את זה? הם בוא נאמר ככה, הם חוו נס רפואי, אבל אני חוויתי נס שאין לי הסבר אליו. תסביר לי, מה גרם לך להיכנס לאוטו, שאתה לא יודע לנהוג ואין לך רישיון, ואתה יכול לסרף פקודה בעליל, כי מישהו מבקש לך משהו שאתה לא יודע לעשות, ויש לך עוד רצון להגיע לחברים שלך, ואתה לא עולה לספינה בכלל. עודד, אין לי הסבר לדבר הזה עד לפני יומיים. לפני יומיים, כשלמדתי מי היה המפקד שלי, יעקב ברק, התחלתי לבדוק מי הוא היה, התברר לי שהוא היה מבוגר ממני ב-11 שנה. יכול להיות שזה מתוך איזשהו כבוד לאדם עם ערך כזה שבאתי, לאדם שמבוגר ממני, אולי זה מה שדחף אותי, אבל אולי זה ההסבר שנותן לי. הוא ראה את המטוס שעובר באוויר, הנה, הוא ראה את הפייפר עובר. אומר, הנה, הפקד מגיע, והוא החליט שאתה תיקח אותו, למרות שאין לך רישיון. כן. ואתה יכול להבין שזה ממש משהו שהוא על-טבעי, על-הגיוני שיקרה? בהחלט. למה? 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 אולי... אין בזה אני היגיון. אני אגיד לך משהו קצת מרגיש. מבחינתי אין בזה זה, היגיון. זה מקריות. הוא אמר לך לנסוע. אתה לא רוצה להעליב אותו, משהו, כיבדת אותו. חסת אותו, נסעת, ובמקרה ניצלת. אבל למה זה נס? זה נס כי... אתה רואה, אין לי מילים. אני לא יודע לומר מה דחף אותי לתוך הדבר הזה. לא יודע. המפקד אמר לך להיכנס לאוטו. לא, אני סירבתי פקודה. ובפעם השנייה, רק בפעם השנייה שהוא פקד עליי, פעם שנייה, הייתי יכול לסרב פעם שנייה גם כן. אם אני לא הייתי נדחף לתוך הרכב הזה, יכול להיות שלא יכולתי לספר את זה. אתה אדם שנראה אותך, אתה אדם, לא נראה לי אדם דתי או משהו, נכון? בהחלט לא. חי חיים לא קשורים. לא קשורים לדת, בשום ולא שום דבר. אז תגיד לי, להאמין בנס, זה לא קצת, זה לא, מה זה עושה קצת? אחרי שעוברים כזה דבר, אתה מאמין. אתה מאמין? בהחלט. תסביר לי. אחרי ש... לי זה קרה. לי זה קרה, הדבר הזה. אז מה זה להאמין? אחרי שזה קרה, האמנת שיש איזושהי השגחה? כן. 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 והתחלתי לבדוק את עצמי אחורנית וכל מיני אירועים, ואני חושב שכן. יש איזושהי השגחה. זה משהו מעל הטבע? איך אני יכול להגיד משהו בהחלט. שלא? מעל ההיגיון, מעל השכל? כן. ואני מאמין, אני מאמין בכוחות הטבע, לא מאמין באלוהים, אני לא דתי, אבל בכוחות הטבע כן. אז זה לא סותר את מה שאתה מספר עכשיו, שאתה מאמין בכוחות הטבע, לא מאמין באלוהים, לא מאמין בזה, ועדיין אתה יכול להגיד לי שיש משהו שהוא מעל זה. כן, זה אותו כוח עליון, אני קורא לזה כוח עליון. וזה לא גורם לך איזושהי, איך אומרים את זה, איזושהי התנגשות כזאת בחיים, איזושהי סתירה, אתה אדם קם ו... לא. לא. אתה יכול לשלב את זה בתוך החיים שלך? כן. זה לא סותר אחד את השני? לא. אין לך בעיה עם זה שיש כזה כוח ששומר אליך, מצד שני אתה אומר, אני לא מלביש את זה משהו, על זה משהו דתי. נכון. בהחלט לא. אתה יכול רק לשתף אותי למה? זה, אני לא חשתי צורך. כי בוא נאמר, עד היום לא סיפרתי את הסיפור הזה במיוחד. אתה יודע, חברים שלי הקרובים, אותם חבר'ה שהיו איתי בקורס חובלים, רק עכשיו סיפרתי להם את זה, אחרי 50 שנה במסגרת... כנס שהיה לנו 50 שנה לסיום קורס חובלים. וכשסיפרת את זה עכשיו, משהו קרה? משהו השתנה? לא, אז אני הוצאתי את זה. הוצאתי את הסיפור הזה ממני. למה אבל שמרת אותו? למה היה צריך לשמור אותו? למה לא הוצאת אותו לפני 50 שנה? למה חיכית? כי חשבתי את זה שזה משהו פרטי אישי שלי. לא צריך לצאת עם זה החוצה. אבל יש בו איזה משהו מיסטי כזה קצת בסיפור שלך. לא חשתי. לא חשת את זה. לא חשתי. לא חשתי. באמת שלא. אם יושב פה אדם שיום אחד שמע, אין דבר כזה ניסים, זה הכל מקריות. אין לך מקרה טוב, מזל, תשמח,
אבל זה הכל ממבו ג'מבו כזה, כי אתה יודע, אין הוכחות לזה, מה היית אומר לו? זכותו לחשוב מה שהוא חושב, אבל לי זה קרה. אני מאמין שקרה לי נס, בהחלט. קרה לי דבר שהוא מעבר להיגיון, מעבר למציאות. הוא מעבר להיגיון ומעבר למציאות. אנחנו מאוד מאוד מחדל לי, ותודה רבה שבאת, היה לי עונג גדול לדבר איתך. היה לי כיף גם כן. תודה רבה. יש לנס מעין אופי כזה להופיע ברגע האחרון. כאילו מחכה שהייאוש ימלא את האוויר, ואז הוא מפתיע. אולי זה קורה דווקא ככה כדי שנעריך את הנס. כי אם זה היה קורה כבר בהתחלה, אולי היינו קוראים לזה טבע. אולי רק כך אנחנו יודעים להודות לשם על הנס שירגן לנו ברגע האחרון. אנחנו נמשיך לשמוע עוד סיפורים כדי לפתור את התעלומה הזאת ולהבין מתי זה טבע ומתי זה נס. אז נתראה בנס הבא.